השבוע, שבת הזאת, אנחנו נקרא פרשת ראה. ורבותיי, זה שבת מברכים חודש אלול. נכנסים כבר להילוך גבוה. ראה ראשי תיבות, ראו אלול הגיע. הנה, נכנסים לימים הגדולים של חודש אלול, חודש הרחמים והסליחות. וכל אחד צריך קצת יותר התבוננות, קצת יותר לפתוח את העיניים. קצת יותר שימת לב על המעשים שלנו הגדולים והקטנים, על הקטנים והקטנים והקטנים ביותר, תמיד יותר שימת לב. עקב תשמעו, ראינו פרשה קודמת כמה צריך לשים עיניים על הדרכים שלנו, שדווקא היצר הרע מחפש את העבירות הקטנות, דווקא הוא מחפש את הנפילות הקטנות, את העוון הקיבה יסובני, דברים שאדם דש בעקביו, כאילו זה כלום. כי אין דרכו של יצר רע לומר לאדם, קום לך עבוד עבוד עזרה, כי מי ישמע לו. אבל דרכו של יצר רע אומרים חזל, היום אומר לו עשה כך, ומחר אומר לו עשה כך, עד שאומר לו לך עבוד עבוד עזרה. זה הדרך. וצריכים לדעת, להכיר את המנוון הזה. רבותיי, אם פגע בך מנוון זה, מושכו לבית המדרש. אם יש מקום בעולם שמיועד לך שיטות לחימה נגד אותו מנוול, אותו יצר הרע, אותו לב אבן שמנסה להפיל את האדם מלמעלה ועד למטה, למטה לשאול תחתית, יש רק מקום אחד. אין שום מכון בעולם, שום מכון, לא קם ולא יקום, כמו שכותב הרמח"ל, רק מי שברא אותו נתן את התרופה שלו, שזה תורה. שום מכון שקם עד היום ושיקימו, עד סוף העולם לא יהיה לו את התרופה לזה. באה התורה ואומרת, ראה אנוכי נותן לפניכם היום ברכה וקללה. תראה מי נותן לך את הברכה ותראה מי נותן את הקללה. אומר לברור, ראה אנוכי, תסתכל טוב, מי מדבר אליך? לא פרופסור, לא מדען. אותה אנשים, כן, לא פרופסורים ולא מדענים ולא חכמים ולא פילוסופים, לא, לא, הקדוש ברוך אומר, אני בראתי את העולם, אני בראתי אותך, אני מכיר כל עורק ועורק שאני במו ידיי, אני עשיתי אותו, ואני יודע מה טוב לך, הוא מראה לך, תסתכל טוב, ראה מי נותן לך, תסתכל מי זה, הוראות יצרן ברורות, לא ימינה, לא שמאלה, לא אחורה ולא קדימה, בדיוק המדויק ביותר. אני שמעתי נפלא. מישהו אמר יפה, הוא אמר, אנשים יש להם חוסר אמון חס ושלום במי שאמר והיה העולם. למה אתה לא מאמין בו? לפעמים קורה לך א' וב' וג' וד', ואתה יכול להרער חלילה אחרי מעשיו של מי שאמר והיה העולם. ולמה וכמה ואיך. אתה לא מבין למה קרה לך כך ולמה כך, ולמה פתאום הגעת לפה בכלל, למה טעית בדרך ולמה. הוא אמר כל כך יפה, הוא אמר תראה, שתיים נוסעים ברכב, בעל הרכב הפעיל GPS, מי היום לא שם באוטו GPS, בפרט הרב ווייז שליטה, מה שייך, בלי הרב ווייז אז כולם, אז ווייז זה כבר... זה לא GPS, הקדמון בר מנן, שהוא רק יודע דרכים, הוא גם יודע איפה יש פקק, ואיפה יש בעיות, ואיפה יש שוטרים, ואיפה יש שוטרים, ואיפה יש תאונה, הוא יודע הכל. יושב לידך מישהו שמכיר את הדרך ואומר לך, מה אתה נוסע מפה? שתוק, מה קרה? טוב, הווייז יודע הכל. שימו לב איך אנשים לא מהרהרים אחרי הווייז. אם היינו בודחים בקדוש ברוך הוא, לפחות כמו ווייז. לפחות כמו ווייז. למה טעיתי? למה הגעתי לפה? רוצים לחסוך לך איזושהי בעיה בדרך. מה הבא? תראה לך את הרגוע ליד הווייז. שים לב. השם אלוקיך מוליכך במדבר זה 40 שנה. אני לקחתי אותך 40 שנה. אני ניתבתי אותך. אלה מסעי בני ישראל. מסרות בני העקן, בני העקן חצרות, חצרות. טעית פעם במשהו? משהו לא היה בסדר? חסרת דבר? השם אלוקיך, אם לך לא חסרת דבר? מה קרה?
אתה מאמין ב-GPS עם עיניים עצומות, ואתה יודע שאם הוא אמר לך לפנות מפה, והוא חתך את הדרך מסתם ששם יש פקק. מסתם שבדרך הרגילה יש משהו לא בסדר. יש שם פקק, יש שם בעיות. מישהו סיפר לי, אתמול הייתי בחתונה. בירושלים עשיתי חתונה, חופה לאחד התלמידים בישיבה, ברוך השם. שמחה גדולה. אז אני יושב שם בשולחן, ניגש אליי מישהו, בחור צעיר. הרב, שמעת מה קרה? אמרתי לו, מה, עם הגשר? הוא אומר לי, כן, הרב. אבל לא זה. אמרתי לו, מה? אמא שלי, בחור צעיר, בן 19. אמא שלי והילדים, אחים שלי הקטנים, אתם יודעים, חרדים, יש להם ילדים קטנים. 3, 4, 5, 6. אז 6 ילדים, ככה, אחים ואחיות שלו עם האמא, בדיוק הם על הגשר כשהמשאית עוברת. לפי הזמן, הם היו צריכים להיות כבר בקצה השני, זאת אומרת, איפה שהמשאית וליפול למטה. מה קרה? הילדה הקטנה בת 3, כשהם עלו על הגשר, התחילו ללכת, היא נפלה. השתפשפה לה הברך, והיא בכתה, והשתוללה, ולא רצה להתקדם. וככה הם נעצרו, והגשר נפל, ונשארו באוויר בצד השני. זאת אומרת, שאם הילדה לא בוכה, וממשיכים קדימה, הם נפלים למטה. למה את בוכה עכשיו? נו, אני מהר! זה, כשראית, אתה יכול לשחק כמה פעמים כאלה שאנחנו לא ראינו. זה היית במקום וקלטת, הנה ניצלתי. כמה פעמים כאלה שאתה בכלל לא יודע מה מהעבר השני, בכלל לא מודע, לא ידעת עכשיו וגם בהמשך לא תדע. אז היא מלא שחוק פינו. אתה לא יודע כלום. אותה איבן איתנו יודע עד מה. אדם לא יודע מה זה מהשם מצעדי גבר קוננו אל אשר יחפוץ יתנו. מי מחלקל את הדרכים שלנו? מי קובע לנו איפה ניסה ואיך ניסה ומתי יהיה פנצ'ר ולמה קרה פנצ'ר? למה נעצרתי? אני הסברתי לכם לפני כמה שנים, אני לא זוכר אם אתם, לא יודע אם אתם זוכרים את הסיפור, אז אני אספר לכם עוד פעם. על אותו יהודי שהתקשר לחבר שלו, הוא חזר בתשובה, החבר שלו מסכן, עדיין לא. אז הוא מתקשר, אומר לו, תשמע, תגיע אליי, נו, מה העניינים, קבענו? אמר לו, מה העניין, יש לי פה את האופנוע למטה, 5 דקות אני אצלך. אמר לו, בעזרת השם! מה בעזרת השם? בעזרתי. לא שתוק, טיפש, מה בעזרתך? תגיד בעזרת השם. בעזרתי. לא, לא בעזרת השם. לא טיפש, איך אתה מדבר? יאללה, יאללה, בא, בא, בא. סגר את הטלפון, חפש לו, חכה לו 5 דקות, 10 דקות, 3, 20 דקות, 30 דקות, 1 שעה, איפה הוא? הילד איננו. מה מתברר, איפה הוא? בבית חולים. מה קרה? הוא ירד למטה, כשהוא ירד במדרגות, אז הוא החזיק את המפתח ככה ביד, והוא מחזיק במעקה, טלק, המפתח נפל למטה. כשהמפתח נפל למטה, אז זה נפל ככה, יש פיר כזה למטה, אז הוא ירד למטה, לפיר הזה כדי לחפש את המפתח, אז לא היה לו אור, אז הוא הדליק את המצית. היה שם פח של דלק. נדלק לו כל הגוף. הוא הגיע לבית חולים עם כוויות קשות, והוא הבין למה זה לא בעזרתו. יש איזה שמן טירוף לפעמים של בן אדם לנסות להתקפר על כל העולם ולחשוב שכאילו אני. ראה אנוכי, רבותיי, אני השם אלוקיכם, אם יש אני בעולם הזה, זה רק אחד. אין כלום, אין עוד מלבדו. ראה אנוכי נותן לפניכם היום ברכה וכללה. רבותיי, אין 3 דרכים, לא להתבלבל. אין כללה, ברכה ופר, ולא כללה ולא ברכה. זה או כללה או ברכה. אין באמצע. מישהו בא פעם לחתונה ואמר, תשמע, את האוכל הזה כשר? זה חצי כשר. או זה חצי כשר. זה חצי פרה, חצי חזיר. זה, מישהו סיפר לי אתמול, הוא אומר לי, אנשים נוסעים לחול. טיול. טוב. מה הם אוכלים שם? אז הוא אומר לי, יש לו חברים, חברים לו, לא, אנחנו לא אוכלים טרף, אנחנו אוכלים קשר, אוכלים פרה, אנחנו אוכלים עוד עופות. שאתה אוכל עופות, ומי שחט אותם? לא יודע, אבל זה קשר. אני חושב שתרנגול זה קשר, תרנגול זה טרף, אם הוא לא נשחט כהלכה, אם מרתו לו, אם תלשו לו את הראש, זה נבלה. מה זאת אומרת? מה, אם עכשיו בא תאילנדי וערף ראש לפרה, אז אפשר לאכול את זה? איזה בורות. לא, אני לא אוכל דברים, לא, אני לא אוכל שרימפסים. אבל באותו מקום שזה כתוב, גם זה כתוב.
מה? חוסר ידיעה מוחלט. אין חצי כשר, חצי טרף, יש או כשר או טרף, או פסול או כשר, או טמא או טהור, או ברכה או קללה. אמצע לא מצוי. אין. מי שחושב שאפשר לשחק עם התורה בקטע של אמצע, הוא פשוט מבולבל. לא, הוא לא רע, הוא לא רע, הוא לא רע, אני לא מכיר אנשים רעים. פשוט לא מכוון בראש. בן אדם, קצת התבוננות, שב איתי, בוא נשנין, אני איתכם. בואו נחשוב ביחד ונראה שאין דבר כזה. אם ההלכה מגדירה שטלוויזיה זה דבר פסול, אז הוא פסול לחלוטין. אם ההלכה הגדירה שאייפון זה דבר פסול ואינטרנט זה פסול, אז זה פסול לחלוטין, ואין בזה משחק. אם רבים חללים מפעילה, אז רבים חללים מפעילה. אני כל כך מודה לקדוש ברוך הוא שאני לא קשור לזבל הזה. אני חושב לעצמי ואני אומר, כמה השם אוהב אותי, כמה הוא טוב, כמה אני אוהב את השם, שזיכר אותי לא להיות היום ברחוב עם אייפון בכיס. ולו רק זה דייני, האמינו לי. ולו רק מזה השם הציל אותי דייני. מהשיבוד הזה, מהטירוף הזה, מהתינופת הזאת, שיום ולילה הטעם שעובד לה. זה כללה. ואתה אדם שכל היום שעובד לאיזה מלבן כזה, שהוא כל היום סוחב אותו איתו כמו איזה... כל היום אתה סבל, הוא מקרר אתה סוחב איתך. כל היום עם זה, וואי, וזה נפל, והלב שלך, מחסיר פעימה. חבר'ה, האמינו לי, כשזה נופל, לא נחסרת לי שום פעימה. שישה ביש... אין את הסבתא שלי. קחו ממני את זה, רק לעשו לי חסד. אתם לא מבינים מה זה הדבר הזה. מי שימציא את זה צריך לקשור אותו. אין לך שקט לא ביום ולא בלילה. פעם היית יוצא מהבית, לפחות יודע, אשתך עזבה אותך. היום? שבדך בביתך, בשוכבך ובקומך, בביתך בדרך. איפה שלא תהיה. איפה אתה? פעם אתה יודע שזה לא בבית, זה לא בבית. איפה אתה? איפה היית? בסדר. היום זה נגמר. אבל תדע לך, השכלולים שלכם לא הפכו אותנו יותר מאושרים, אלא רק יותר מתוחים, ליותר מסובכים. ואני אומר עוד הפעם, אין דרך של אמצע. אדם צריך להחליט איכן אתה עומד, בקו הכללה או בקו הברכה. הר גריזים, הר עיבל. מי שעומד על הר גריזים לא יכול לעמוד על הר עיבל. אי אפשר לעמוד על שני הרים ביחד. נסה לפסק את הרגליים, תגיד לי אם הגעת. אין מציאות. אין מציאות, רבותיי, לעמוד על שני הרים. תחליט. גריזים או עיבל? בהר גריזים אח שלי יש הרבה גריז. הוא יחליק לך את החיים על הכיפק. הר עיבל, שמה אתה לא תמצא את המנוחה שלך. חברים צריכים לדעת, אני צריך להגדיר לאן אני שייך. הגדרה ברורה של החיים שלי, תיתן לי שקט. תחליט מי אתה. אל תהיה סוכן כפול. אני מציע לך, אל תהיה סוכן כפול. תחליט איכן אתה דורך. אני רוצה ללכת בדרך הברכה מההתחלה, מהשביל הראשון, מהבלטה הראשונה, עד לקו הסיום בלטה האחרונה. אין מציאות? להיות כמו בלעם, תמות נפשי מות ישרים ואותי אחריתי כמו, למות כמו בלעם, כמו אברהם ויצחק ויעקב, אבל לחיות כמו בלעם, עושה מעשה זמרי ומבקש שחק עם נכנס, זה לא יהיה, אין מציאות, זה הוא מבקש, הוא יכול לבקש, עושה מעשה זמרי ומבקש, הוא יכול לבקש, תגיש בקשה, זה לא ילך באף מקום, אבל אתה יכול להגיש בקשה, אבל תדע לך, דרך אמיתית, זה לחיות כמו הישרים, אברהם, יצחק ויעקב, ולמות כמו הישרים. זה כן אפשרי, וזה כן מצוי ורצוי, וזה כדאי לכל אחד לבחור. חודש אלול, רבותיי, זה חודש של התבוננות. למה פתחתי במילים האלה? התבוננות. בן אדם, מי שלא התבונן לא יגיע לאף מקום. מי שלא התבונן לא יראה את הבורא באף דרך מדרך. הכל יתקלה במקרה, בפוקס, ביום מזלי. לא יודע מה הפייה הטובה הייתה איתי. סיפורים ובלבולי מוח שאין להם לא יד ולא רגל. אבל דע לך ידידי, לשקר את עצמנו זה הדבר הכי מכוער שיש עלי אדמות. לראות אנשים שעומדים יום ולילה על הרגליים. ברוך השם מזיזים את הראש. בולעים את הרוק, כן, בולעים את הרוק, זה נס. וואו, אפשר למלא את הריאות אוויר נקי, מתנה. העיניים, הווישרים עובדים טוב עם השפריצרים בפנים, השתבח, שם הולד. שפריצרים עובדים, כן, בסדר. יורד לך דמעות, אין לך בעיה בכיס הדמעות, ברוך השם. לא צריך ניתוח, ברוך השם. כליות עובדות, ריאות, כבד, הכל תקין. עשיר, עשיר אמיתי. שאל אותך שאלה, איך זה יכול להיות שאתה לא רואה את האבא שלך? מבשרי אחזה אלוה. אתם יודעים מה התשובה? מי יש לו זמן לחשוב על זה?
את מי זה מעניין בכלל? אני חי וזו מציאות. זה טבע, כלל זה איך שאתה רוצה אותי, זה לא מעניין. אתה יודע למה זה לא מעניין אותך? כי אתה לא רוצה להתחייב, אז אתה מעדיף לא לדעת. לטמון את הראש בחול כמו בת יענה. חודש אלול רבותיי, ויעללון יד הרעה וירגלון. לרגל פירושו ויעללון בלשון ארמית. אלול, ריגול. אנחנו צריכים לתת חסות מרגלים של עצמנו. לא לרגל מדינה זרה. לרגל את עצמנו. יש מבקר המדינה. מבקר המדינה הוא מרגל של המדינה שלו עצמה, לראות מי בסדר ומי לא בסדר, מי טועה ומי לא טועה, כדי להעמיד אותו לדין, להעמיד אותו למשפט. הלו, מלך במשפט יעמיד ארץ. אנחנו צריכים לדעת, רבותיי, אם אין שכל, אם אין מערכת שיפוט, אם אין מערכת חקירה, אם אין מערכת כזאת שהיא תבדוק כל צעד וכל שעל, הכל יקרוס. אנחנו יכולים לרבותיי לעבוד שנה שלמה, ודעו לכם, על כן יאמרו המושלים, בואו חשבון, תיבנה ותיכונן עיר סיחון, מי שעובד בלי חשבון לא מגיע לאף מקום. חודש אלול זו מתנה, דעו לכם, חודש אלול זה מתנה מעת השם. ואני רוצה לומר לכם, יש טעות נפוצה, כתבתי את זה גם באלון, טעות נפוצה, בכוונה כתבתי את זה, כי אני יודע שזה מכת מדינה. יש אנשים שבשבילם חודש אלול זה חודש עצוב. יו, סליחות. יו, עוד פעם תשובה, שזה חודש כבד. ואמרו, אלול, פחד. אלול זה מתנה. רבותיי, אנחנו נדענו מתנה שקוראים לה תשובה. ופעם בשנה אפשר לעשות ספירת מלאי ולראות איפה אני עומד. וגם לא רק בספירת מלאי. תראו לכם, ספירת מלאי, יש לך איזה משהו לא מסודר, ואתה יכול ישר לסדר את זה. איפה יש דברים כאלה? אין בעולם דברים כאלה. שכל מיני לך בסדר, ספרת במלאי לא בסדר, תעשה תשובה, הכל אני מסדר, הכל אני משלים, אלוקים ישלימנו לך. ואתה עצוב? זה יכול שצריך להיות הכי בשמחה בעולם. יש אנשים, ואני ראיתי כאלה מלא, ואני אומר לכם מלא, בצער אני אומר לכם את זה מלא, אומר לי, מה, יום כיפור ותשעה באב זה אותו דבר, שתי ימים עצובים, נכון? יום כיפור זה יום עצוב? יום כיפור זה חג? יום כיפור זה יום חג? חג! איזה חג, כבוד הרב? לא קידוש, לא כלום, צמים. אתה צודק. והגמרא אומרת במסכת תענית, לא יהיו ימים טובים לישראל כט"ו באב יום הכיפורים. יום כיפור יום טוב. כן, למה? יש יותר טוב מזה? שהקדוש ברוך הוא אומר, אני מוותר, אני מוכן לך על כל העוונות, רק תעשה תשובה. אתם יודעים מה זה, רבותיי? בן אדם חטא ומעל ופשע ומרד במלך מלכי המלכים, הקדוש ברוך הוא אומר, תשמע, תעשה תשובה, זהו, הביתה, אתה נקי. אתה יודע למה אתה לא מעריך את זה? שתי סיבות. א', כי אתה לא מאמין כנראה בתשובה, ב', כי אתה כנראה לא מבין מה העונש של העבירה. אם אדם היה מבין, רבותיי, כמה עבירה פוגעת בו, בנפשו, בנשמתו, כמה היא מזיקה, כמה היא מקלקלת, היה לו עושר אינסופי בסילוקה של אותה עבירה. אבל, כיוון שאינני מבין עד כאן מגיע הפגמים שאני עושה, אינני מבין איכן מגיע כל דבר קטן וגדול שאני עושה, בשביל זה אני לא מבין על מה להיות כל כך שמח. אבל אם הייתי מבין, או, איזה שמחה. מי היה שמח? צדיקים גדולים, כי הם כן קצת יותר מבינים. זה כל אחד צריך לדעת, רבותיי. חודש אלול זו מתנה. זה לא יום, זה לא חודש עצוב, זה חודש שמח. יש לי זמן לבוא. המלך נתן לי אישור להיכנס ולבקש סליחה, ומעביר אשמותינו בכל שנה ושנה, והקדוש ברוך הוא ישתבח שמו ותהלל לעד, כי ביום הזה יכפר עליכם לתאר אתכם מכל חטאותיכם פני השם תתארו. הכל עליי, אני מוותר, אני מוכל. רק תעשה תשובה. רק תראה לי שאתה רוצה. ויש לנו טעות. טעות נוראה. אנשים חושבים שזה זמן עצוב, חס ושלום. זה שצריך לעשות את ה... נכון שביום כיפור בוכים? ואני רוצה להגיד לכם משהו? אני לא מכיר בכי משחרר יותר מהבכי של יום כיפור. מבחינה נפשית. אין בכי יותר משחרר מהבכי הזה. הגעתם פעם לכותל המערבי? מה, היית עצוב? לא. אז למה בכית? זה לא קשור לעצב. זה קשור לפתאום התרגשות כזו שאתה רואה את הכותל ואתה מבין שאתה נמצא במקום כזה גדול ואז נשפך לך ואז וואו! איך אתה מרגיש אחרי הבכי הזה? ספר לי. וואי, איזה הקלה.
שתבח שמו. באת לקבר של רשבי ואתה מרגיש שיש לך איזה מסע כזה ואתה חייב לפרוק ופו, הכל נשבר לך. איזה שחרור אתה מרגיש אחר כך, תספר לי. אין דברים כאלה. אין דברים כאלה, רבותיי, דעו לכם, אין דברים כאלה. אין שמחה כהתרת הספקות. זה השמחה הגדולה. וזה כל אחד מאיתנו צריך לדעת, מגיע יום חודש אלול, וואי. יש לי הזדמנות, הנה הקדוש ברוך הוא השתבח שמו והתעלה לעד כמה הוא טוב. שנה שעברה ביום ראש השנה התפללתי, בכיפור התפללתי, ביקשתי, צעקתי, קראתי בכל לב, הללי אדוני, חוקיך אין צורה. אתה זוכר בנעילה? מה רצית? תן לי עוד שנה. הנה נתנו לך עוד שנה. תראה כמה השם טוב. בבקשה. וואי, ריבונו שלנו, נתת לי שנה ואיזה חנטרי שאני הייתי. מה עשיתי בשנה הזאת? האם קדמתי באמת אליך? ניסיתי קצת. כן, ניסיתי, אתה יודע, פה ושם, אבל אתה יודע, היו עוד פעם נפילות. נכון, אנחנו בני אדם. פעם מישהו שאל את הרב שלו. אמר לו, רבי, אני לא מבין. הרי, תסלח לי, אבל כל העניין הזה של אלול וראש השנה וכיפור, לכאורה, הוא מיותר לחלוטין. אמר לו, הרב, ולמה? אבל אני אגיד לך את האמת, והרב אתה גם יודע את זה, אני אומר לך, אני מדבר אמת, מה התורה מדברים אמת, תורה הביא ללמוד, אני צריך, ודעתי קצרה, אני רוצה להבין, מה לא דבר? מה לא, הרי כל שנה אנחנו אותו דבר. מגיע אלול חתן ולפניך, איזה שירים, וואה, רק עשר כינור, נגמר חתן ולפניך ראש השנה, וואי, איזה שופר, ואיזה יופי, ועשרת ימי תשובה, וואי, מוסיפים, וכפרות, ואיזה תכונה בשטח, והנה הגיע יום כיפור. איך שנגמר כיפור? איך שנגמר כיפור? כל היום אמרנו, תפילת ערבית, שחרית, מוסף, מנחה נעילה. חמש תפילות בכולם, וידועים, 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 בתפילה שבלחש ותפילה שבחזרה, וואו, זהו, יצא כיפור נקיים, וואלה, זהו, כולם נקיים, חבר'ה, כל הבית מדרש, כל הבית כנסת, כל הבתי כנסת בכל העולם, יהודים התפעלו, אם יהיו חטאיכם כשנים, שלא יודע מה זה שנים, לא שנים, שמונה שנים, עשר שנים, שנים זה חוט שני, חוט שני, כחוט השני שפתותייך. איזה צבע אישה שבעת השינה את השפתיים שלה? אדום. אם יהיו חטאיכם כשנים, תולעת שני, צבע אדום. כשלג ילבינו. צבע אדום מראה על דין, מראה על רע, מראה על קלקול, על השחתה, על דם. כשלג ילבינו. אז הנה, הקדוש ברוך הוא מוכל וסולח. יצא כיפור כולם תיאורים. נו, מה קרה? למה במוצאי כיפור מתחילים ערבית והוא רחוב יחפר עוון? יחפר עוון עכשיו, ריבונו, איפה הוא עוון? עוד לא התחלנו והוא רחוב יחפר עוון. טוב, הלאה, 18, סלח לנו, אבינו כי חטאנו. איזה חטאנו, אלא עכשיו יצא. אז מישהו שאל את הרבי, אמר לו, תגיד לי, מה זה, זה לא שקר. אמר לו, לא. אמר לו, איפה העבירה? איפה העבירה? אמר לו, העבירה? אמר לו, העבירה הראשונה, זה עצם התפילת דרבית שלך. אמר לו, למה? אומר, כי בערבית אתה חושב על האוכל. איך שהתחלת דרבית אתה חושב על האוכל? הרי מישהו שאל שאלה. שאלה מעניינת. כתוב בשולחן ערוך, באמת לפי הדין, ככה צריך להיות. בליל הצום, לא תשעה באב, צום רגיל, צום שמתחיל מהבוקר. רוב כל הצומות מתחילים מהבוקר, חוץ מיום כיפור. תשעה באב חכמים יחמירו בו כמו כיפור, כך גמרא במסכת תענית, יחמירו בו כמו יום כיפור, שהוא יתחיל בין השמשות, בין השמשות שלו אסור כמו בין השמשות של יום הכיפורים, כי חמור עלינו בחורבן בית המקדש, יחמירו בו. טוב, עזבו אותם, אבל בואו עזבו את כיפור ותשעה באב שעשו אותו דומה לו, אבל עשרה בטבת, צום גדליה, 17 בתמוז, תענית 10, כולם מתחילים מענות השחר, נכון? יופי. אתם יודעים מה כתוב בשולחן ערוך? כתוב שבן אדם שהולך להתפלל ערבית בליל התענית, זאת אומרת כמו עכשיו, הוא מתפלל ערבית, הוא הולך הביתה לאכול. מותר לו לומר, צריך לומר, כך נהגות, יש תימנים עד היום בלדים, בלילה, בליל התענית, אומרים עננו. והוא הולך הביתה לאכול, להתכונן לתענית. עננו ביום צום תענית, מה אתה עושה? ושימו לב, זה רשי, רשי מפורש כתב את זה במסכת תענית. יש אוכל ואומר עננו, יש מתענה ואין אומר עננו.
איך זה יכול להיות? זה אוכל, אומר עננו. זה מתענה, לא אומר עננו. איך זה יכול להיות? בליל התענית, בלילה שלפני התענית, כמו שאמרתי לכם עכשיו, עכשיו הוא אוכל, עכשיו הוא מתפלל לערבית, עוד מעט הולך הביתה לאכול, כי מחר מתחיל הצום. מה הוא עושה? אומר עננו, הולך הביתה אוכל. מחר, בסוף הצום, סוף הצום, נכון? גמרנו מנחה, גמרנו ערבית, עכשיו בערבית, אכלת? עוד לא אכלת. אתה אומר עננו בתענית בערבית מוצא הצום? לא, אבל אתה אכלת, אתה עוד לא אכלת. כן. אתם יודעים מה התשובה, מה הרב? איפה שהראש שלך נמצא, שם אתה נמצא. בליל התענית, הראש שלך כבר בתענית. במוצאי התענית, נכון, לא אכלת, אבל הראש שלך באוכל. והראש שלך מונח, שם אתה נמצא. נכון, אתה צודק, בליל התענית, אתה הולך לאכול, אבל איך אתה הולך לאכול? יוולדי, מלא צום, בוא נוחת, שיהיה לנו כוח. במוצאי הצום, יוולדי, איזה נס קפה, אני הולך להכין עכשיו. יו. הראש שלך בהוגה, בקפה, בסדר? אמר לו הרב, תראה, כבוד הרב, תראה, הרי כולם יודעים שאיך יוצא כיפור, נגמר, הלכו הביתה, שכחו הכל. אז כאילו ככה, כל השנה אנחנו מכיפור יורדים, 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 מגיע אלול, מתחילים לעלות, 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 ראש השנה, כיפור מגיעים לפסגה, עוד פעם יורדים, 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 עוד פעם עולים, עולים, עוד תגיד לי, מה זה הרכבת הרים הזאת? בשביל מה כל זה? הרי כולנו יודעים שכל שנה אנחנו על הפנים, מבטיחים הבטחות בלי כיסוי, כל שנה כולם, ריבונו של עולם, אני אומר לך, אני אחרי כיפור שם על הראש טריימל של חסיד גור, אני שם על הראש גלגל של אופנוע, גלגל של טרקטור אני שם, אני אהיה צדיק, אני אהיה חסיד, לא התחלה ולא אמצע ולא סוף, דיבורים כמו חול ואין מה לאכול, שקר. אז מה שווה כל הסיפור הזה? שאלה יפה, לא? אמרנו הרב, וואו, שאלה ענקית. אבל אני אגיד לך ככה. תראה, איך היהודי נראה? כל זה בזכות שיש כיפור. תראה לך שלא היה כיפור אף פעם, רק היינו כל הזמן יורדים. רק יורדים. לא היה אלול, לא היה ראש שנה, לא היה כיפור. כל הזמן היינו בירידה. כאן לפחות יש לך ויסות, אתה עולה, אבל איך שאתה יורד, אז אחרי העלייה הירידה היא קצת יותר קטנה. ועוד פעם אתה עולה, ועוד פעם זה. אז יוצא שבמשך השנים הגרף הזה עולה. ואם פעם היית כאן לפני 20 שנה, אז היום אתה כבר כאן. נכון שיש תמיד את הירידה של האחר מכן. אבל תדע לך, העלייה היא עלייה. בזה רבותיי צריכים לדעת. כל אחד ואחד מאיתנו צריך לדעת. עקר את עצמך בן אדם. אנשים מכירים מכונות, מכירים פעילות, כל מיני סוגי פעולות בבנק, פעולות במחשב, פעולות במכשיר הזה, במכשיר ההוא, מכירים ומכירים, ומסתבר רבותיי שאת עצמם הם אפילו עתיים לא התחילו להכיר. בואו נתחיל להכיר קצת את עצמנו, את תכונות הנפש שלנו. רבותיי, אדם בנוי בצורה כזאת, שאם לא יהיה לו מעוף, שאם לא יהיה לו רצון לעלות, אם לא יהיה רצון כזה, להכיר את עצמו קצת יותר טוב מבפנים, להכיר את החיבור שלו עם מי שאמר והיה עולם, להכיר מי אתה, בוא נע, מי אני ומה שמי? ראה, רק התבוננות. אם אני לא אתבונן, אני לא אכפת לי למה נולדתי, ולא אכפת לי למה אני מת, ולא אכפת לי למי אני קשור, ולא אכפת לי מה זה כל סודות העולם, וכל הניסים שקורים, וכל התרחישים שקורים בעולם, וכל הזעזועים, ואיך הקדוש ברוך הוא שומר על כבשה אחת בין 70 זאבים, ואיך, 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 ואיך? עד פעם לא תגיע לשום מקום. הטבע של האדם, להסיט את הכל הצידה. לא רוצה לדעת. אני יודע שמידע מחייב, אני מעדיף לא לדעת. רבותיי, זה שאתה לא יודע, זה לא עושה אותך יותר חכם, וזה לא עושה אותך יותר פטור. זה עושה אותך פשוט יותר טיפש, ויותר חייב. צריכים לדעת, ללמוד, ואיך לומדים רבותיי על ידי רצון, ועל ידי התבוננות מעמיקה. כשאני מתבונן, אני מגיע. ראה נוכי נותן לפניכם היום רבותיי כפשוטו ברכה וכללה את הבכה אשר תשמעו מצוות השם אלוקים ולוכם והכללה אם לא תשמעו אשר אנוכי מצווה אתכם היום. רבותיי היום, היום, היום זו מילת המפתח. שאדם יבין רבותיי היום, ואני כל הזמן חוזר ואומר, אדם לפי דעתי לא חי יותר משנייה, כי אין יותר משנייה. תחשוב בעצמך, השנייה הזאת עכשיו שאתה נמצא, זה מה שיש. מה שלפני כן איננו, מה שעוד רגע גם איננו, מה יש לך חוץ משנייה? כלום. נמצא שאתה חי שנייה, זהו. זה מה שאתה חי. מה? אין לי אלא הרגע הזה, השעה הזאת, התפילה הזאת, הלימוד הזה, זהו, זה מה יש.
שאני אראה את זה מול העיניים שלי ואני אתבונן, אני אוכל להגיע לתכלית. אני אוכל להגיע, רבותיי, לתכלית שלי. ומי, רבותיי, לא רוצה להגיע לתכלית שלו? מי לא רוצה להגיע באמת? בואנה, בשביל מה נשלחתי לפה? לחזור משליחות עם ידיים ריקות? אני לא חושב שבעולם יש ביזיון יותר גדול מזה. ללכת לשליחות ולחזור, ושואלים אותך מה עשית, אתה... מה זאת אומרת, מה עשיתי, מה? הוא אפילו לא יודע מה אתה רוצה ממנו. הוא לא מבין בכלל מה אתה רוצה, הוא לא יודע מה הייתה השליחות. זה הבושה הכי גדולה שחלות על האדמות. לא התבוננת? אתה יכול להגיד סליחות? להגיד סליחות, אבל אתה אף פעם לא ביקשת סליחה. כי אתה אף פעם לא התבוננת מה אתה אומר. לא התבוננת מה אתה אומר. מה אתה אומר שם? מה זה אשמנו? השתמשת פעם בשכל שלך לבדוק את המילה הזאת, אשמנו? אתם חושבים על דבר כזה, רבותיי, שאדם בא להודות באשמה, הוא מחליט שנמאס לו, פשוט נמאס לו להיות נרדף, הוא פשוט בא ומסגיר את עצמו. אתם קולטים את זה לעמוד מול השופט ואומר, אני אשם, אשמנו, תשמע, אני מודה באשמה. אתם חושבים על איזה תעצומות נפש הוא צריך לעשות את זה? בגדנו! אתם שומעים את הכובד של המילה הזאת, בגידה? לחשוב על המילה הזאת, מה אני אומר בפה שלי? האם אני מזדעזע שאני אומר את המילים הללו? האם כשאני מכה על הלב שלי, גם הלב מכה אותי? אני מרגיש שאני לא בסדר? או שאני אומר את זה כי ככה כתוב, מה אני אעשה? זה מה שכתבו. אם היה כתוב משהו אחר, הייתי כתוב משהו, הייתי אומר משהו אחר. אבל זה מה שכתוב בינתיים. לא! מישהו פעם סיפר, כי מדובר שזה משל של מגיד מדובנה, הוא אומר ש... היה איזה בן אדם אחד, היה לו בית חרושת, שזה היה מפעל חייו. הוא היה פדנט, הוא היה משקיע הכל, שהכל יהיה הכי טוב. בית חרושת מצליח ברמות שאין דברים כאלה. כי הוא באמת נתן את הנשמה שלו. הכל היה עובד שם כמו שעון דוקסה, הפועלים והמכונות. היה לו מכונות מהטובות ביותר בעולם. הוא לא חסך. אבל מכונה טובה צריכים לשמור אותה טוב, לשמן אותה ולעבוד ולשמור כמו שצריך. הוא אף פעם לא שמח על אף אחד. הוא אומר את מי שרוצה לאבד את ממונו, אתה רוצה לאבד את הכסף שלך, שתי שיטות. יקנה כלי זכוכית, ישתמש בכלי זכוכית, זה אחד, הגמרא אומרת, יזכור פועלים ואל ישב עמהם. תזכיר פועלים, תן להם לעבוד ולך תייד. הם ישבו, יזרקו שמה ויקחו לך כסף יומית, ואתה ככה תגמור את כל הכסף שלך. פועלים צריך להיות לידם. בעל הבית הזה לא היה זזמה מתחרושת. הוא היה רואה את הפועלים איך הם עובדים, הוא היה רואה את המכונות, הוא היה משמן, הכל בידיים שלו, לא מאמין באף אחד, לא סומך על אף אחד. אמן, אני לי, מי לי. יום אחד רבותיי כבר זה קרה, חייב להיות איזה משהו, והיה איזה קטע שהיה לו סובל דיחוי והוא היה חייב לעזוב את המקום. הוא חיפש את הפועל הכי ישר והכי נאמן שיש לו באזור, והוא קלט אחד, אמר, טוב, נו, אני סומך עליך, תשמע, אני הולך מפה ואני מזהיר אותך, זה מפעל חיי, ואני... מה הוא לא דיבר איתו? ואתה רואה את המכונות, אתה צריך לשמן אותם, והראה לו מה לעשות, ונתן לו דף, אבל אתה רואה את הדף הזה, אתה עובר עליו כל יום, וזהו, אתה צריך לעשות מה שכתוב פה. אותה בעל הבית נסע לחודשיים וחצי. אחרי חודשיים וחצי הוא חוזר, והוא כל הזמן דואג מה יהיה, איך יהיה. אבל אני סומך על, על, על הבן אדם הזה שנתתי לו את זה. תשמע, נתתי את זה בן אדם רציני. חוזר אחרי חודשיים וחצי והוא ככה רץ. הדבר הראשון שהוא יורד מהספינה, הוא רץ לאן? למפעל שלו, לראות מה קורה שם. והוא רץ כל עוד נפשו בו, ובמרחק של כבר 600-700 מטר, הוא שומע איזה... חריקות כאלה. בונו של עולם, מה זה הרעש הזה? הוא מתקרב וזה מתחזק, הוא מתקרב וזה מתחזק. אומר, אוי לא. אוי לא. רק שזה לא משם. לא, שזה לא מהבית חרושת, אני לא מאמין. אבל לדאבונו הרב, רבותיי, באמת זה בא מהבית חרושת שלו. הוא עולה למעלה והרעש... אין, מחריש אוזניים. מה זה? תחבו את המכונות. חבים את הכל, מה קרה? מה זה הרעש הזה? זה הרעש של המכונות, אפילו הפועלים התרגלו, זה הרעש של המכונות. תגידו לי שאני הייתי פה, הרעש של המכונות? אמרו לו, לא, לא, מה זה? לא יודעים, כנראה המכונות התיישנו. התיישנו בדיוק כשאני הלכתי. בואנה, בואנה. בואנה לפה! כן, אדוני! עשיתי ככל אשר ציוויתני. מה שמך? אתה עשית ככל אשר ציוויתיך? מה הרעש הזה? לא יודע. אתה עשית מה שאמרתי לך? כן! לא רק שעשיתי, אתה אמרת לי לקרוא את הדף הזה כל יום פעם אחת, קראתי אותו 4 פעמים. קראת את הדף 4 פעמים? אבל עשית מה שכתוב, לא! אמרת לי לקרוא, אז קראתי.
טיפש, מטופש. מה אני אמרתי לך לעשות? תקרא את זה עד מחר, מה זה יעשה למכונה? לא שימנת אותה, כל המכונות איבדו. הלך כל הלגרים, הכל התרסק, לך תתקן את זה, ועכשיו איזה נזקים אתה עשית. רבותיי, סליחות לא אומרים. סליחות, נכון שזה כתוב, נכון צריך להגיד בפה. אבל הקדוש ברוך הוא אומר, בפיו ובשפתיו כי איבדני וליבו ריחק ממני, רבותיי, איפה הלב? חודש אלול זה הזמן שהאשכנזים כבר בבוקר באלול תוקים בשופר אחרי התפילה. הלו, הוא ישני מתרדמתכם, תתעורר, הלב ישן. כל אומר קרא, אומר הנביא, ואומר, מה יקרא? אין לי למי לדבר, אף אחד לא שומע. אנשים לא שומעים, אנשים איבדו את הקטע של להקשיב, של להאזין. של לנסות לראות, בואי נה, אולי אני טועה. הצדיק מת ואין איש שם הלב. הלב, רבותיי, נהיה כבד. לעורר את הלב זה חודש שלו. לעורר את הלב, רבותיי, יש לבבות ישנים. אדם ישן, התרגל כבר בעבודה מסוימת, בעבודת השם. תשמע, אני מקטלק את עצמו. אני לא כל כך דתי, אני שומר זה. תגיד לי, מה זה אני שומר זה, שומר זה, שומר זה? אתה חייב בדיוק כמוני. אתה חייב כמו משה רבנו. אתם רוצים לשמוע מה כותב הרמב״ם? תקשיבו טוב רבותיי, איזה פחד. הרמב״ם, רבנו משה בר מימון, היה ענק שבענקים, הנשר הגדול. זה שכתב את היד החזקה, ענק שבענקים, אין לנו מושג. שמו מה כותב הרמב״ם רבותיי. מביל. אומר הרמב״ם, דע לך. אל תחשוב. שהקדוש ברוך הוא מבטר. לא. דע לך. אומר הרמב״ם שאפילו ירובעם בן נבט שחטא והחטיא ישראל בשמיים ידונו אותו אפילו על איסורים דרבנן, למה לא עשה עירובי חצרות ועירובי תבשילין. בנה, בן אדם עובד עבודה זרה. זה כמו היום תגיד לי על אחד, אני הכי רחוק, אתה תבוא אליו פתאום, קח איזה בן אדם הכי רחוק שאתה מכיר, שבכלל לא יודע איפה הוא גר, איפה הוא גר אפילו. פתאום אתה בא אליו, אתה אומר לו, תגיד לי, למה אתה לא נוטה לי ידיים? כאילו מה אתה, כאילו מה, כשאדם אוכל חזיר, אוכל שרימפסים, אז הוא אוכל לו בכיוון. אומר, תדע לך, אומר הרמב״ם, גם את זה ידונו אותו. אין ויתורים בשמיים. אז אדם חושב את עצמו, תרץ תירוצים. מה אתה חושב שתירוצים? למי אתה מתרץ? אני אשאל אותך שאלה הכי פשוטה. לשוטר, פעם בחיים שלך ניסית לתרץ תירוץ, הצלחת? שוטר דמיקול, הוא עולה, עומד בצומת, לא יודע איפה הוא גר, תופס אותך, לא מבטר לך. מה אתה חושב שאתה הולך לספר למי? למלך מלכי המלכים, הקדוש ברוך הוא שאין לפניו לא מסוף פנים ולא מקח שוחד. מה נראה לך שאתה הולך בדיוק לספר? אבל הכי קל בעולם זה לעשות תשובה. והכי מסובך זה ללכת להסתבך שם עם תירוצים מטופשים. אין תירוצים. רבותיי, אדם יראה את הקדוש ברוך הוא, יקפה במקום. בר מינן, בר מינן, בר מינן, שלא יבוא ולא יהיה. לפני כמה זמן אותו יישוב שנכנס מחבל בליל שבת הביתה ורצח שם את האנשים ממח שמו ויעבד זכרו וכל החברים שלו והעוזרים שלהם רשעים ארורים שונאי ישראל. רבותיי, תקשיבו טוב, יש אנשים, מה אם הייתי שם? ברוך השם שלא היית שם. אתה יכול להיות גורילה, אבל לפעמים בהפתעה אתה קופה מהפחד, אתה נהיה מומי, אתה נהיה כמו מאובן. רבותיי, אני שואל אתכם שאלה, אדם יעמוד מול כיסא הכבוד, יהיה לך פה להשיב או מצח להרים ראש? אני שואל אותך, אם נביא כמו דניאל אומר, אלוהי, בושתי להרים פניי אליך, אני לא מסוגל להרים את הראש, הוא מתבייש. אנחנו, איך נתחיל? איך יעלה ויבוא קרח? ראה, בואי נה, בן אדם, פתח את העיניים שלך, תפתח את העיניים ותראה לפני מי אתה עתיד ליתן דין וחשבון. בוא נפתח את העיניים, אתה לא הולך לתת פה איזה משפט על תעבורה לפני איזה שופט שמקסימום ייקח את הרישיון. לא, יקל לך עונש, יכניס לך גם לכלא. אם אוסרך אין אוסרך איסור עולם, ואם מיתתך אין מיתתו מיתת עולם. לא, רבותיי, המשפט הוא משפט נורא והיום. מה יכול להיות, רבותיי, שאדם יזלזל? הזלזול נובע רק מחוסר התבוננות, לא בגלל שאתה חזק. כשאדם אומר לך, תשמע, אני לא מפחד, מה שדה מוקשים? מה, זוז, זוז. אני אגיד לך למה הוא לא מפחד, כי בחיים שלו לא ראה מה זה מוקש, והוא לא יודע, הוא ראה מה מוקש עושה. הוא אומר, רואה פעם אחת, מה קורה למישהו, איך התרטש, בא מנהל על מוקש, והוא מבין מה זה מוקש, הוא ודאי לא היה מתקרב לשם.
אז או שהוא לא מבין מה זה מוקש, או שהוא בן אדם מטורף, חולה נפש. בן אדם נורמלי יודע, למוקשים לא מתקרבים. בן אדם נורמלי יודע שלאזור סכנה לא מתקרבים. מישהו סיפר לי שלפני שבוע, שאנשים לא יודעים, משחק להם, משחק להם בחיים. סיפר לי שלפני שבוע היו איזה כמה חבר'ה, אתם יודעים, צעירים. העולם שייך לצעירים כמובן. והם היו על חוף ים והיה שם איזה נחש קטן. כזה קטן. ואנשים מבולבלים, רבותי, חושבים נחש קטן. דע לך, נשמה, אני אסביר לך. נחש, אין הבדל בין גדול לקטן. נחש בן יום, בקע מהביצה, הוא ארסי, הוא נותן לך אחד, זה מוות. שתדע, אין הבדל בין גדול לקטן, אל תתבלבלו, זה בלבול מוח. נחש קטן. אז אחד היה, אתם יודעים, הוא עם נעלי האצבע, הוציא את הנעל של האצבע, והוא עושה לנחש ככה עם הרגל. הוא חושב שהוא שחק עם פודל. הנחש נתן לו קטן, הנחש קטן. אז הוא אומר להם, הרגשתי כמו מחט. הוא הרגיש כמו מחט. אבל אחרי שתי דקות כל הגוף שלו התנפח. זה היה צפע. לקחו אותו לבית חולים ואמרו לו, עוד שתי דקות, היית מת. הצילו אותו בדקה ה-90. מה זה משחק עם נחש? עכשיו, למה הוא שיחק עם הנחש? אני שואל אתכם שלא היה גיבור? הוא פשוט היה טיפש. הוא לא ידע מה זה. אם הוא היה יודע מה זה, יש סיכוי שהיה מתקרב? הוא היה בורח. דוד המלך פחד מהמשפט של הקדוש ברוך הוא, פחד אימים. למה? כי דוד הבין מה זה משפטו של הקדוש ברוך הוא. אם אדם לא מפחד מהמשפט של הקדוש, זה לא אומר שהוא גבור, זה אומר שהוא טיפש, הוא פשוט לא מבין מה עומד לפניו. אדם עכשיו רואה אריה, כולם בורחים ואומר, לגזוזו, אני מלטף אותו. מלטף אותו, אח שלי, מלטף אותו, מאוד נהנה שמלטפים אותו לפני ארוחה. מלטף אותו, הוא מאוד אוהב את זה, לפני ארוחה הוא אוהב ככה מסאז' קצת. תגיד, אתה מטורף, אתה יודע מה זה אריה, יש לך מושג, מה זה מכה של 500 קילו? זה אריה, זה לא כלב קופץ עליך, זה נותן מכה, זה זהו. שובר מפרקת במכה, פאפ, נגמר, של חמור, לא בן אדם. אתה מתעסק עם אריה? תפוס, תכניס לראש. הקדוש ברוך הוא, רבותיי, איך אמר לו רבי יהושע בן חנניה לקיסר? אמר לו, השם, הקדוש ברוך הוא, כאריה ישאג, שאוג ישאג על נביאו. אמר לו, אלוקים כמו אריה, זהו. אמר לו, אתה חושב סתם אריה? אריה דה בילאי. אתם יודעים מה זה אריה דה בילאי? זה אריה משהו מיוחד. יש אחד כזה ענק שבענקים. אז הוא אמר לו, איפה? אז הוא אמר לו, חכה, אני אקרא לו. אז הייתה שאגה אחת וכל המעוברות, הוא מה שקרה שם. אז הוא אמר לו, קח אותו! אז הוא אמר לו, תראה, אריה כזה, שהוא... כזה קטנצ'יק, שפה, שזה בעילאי, זה קטנצ'יק עוד, אתה לא עומד, אז אתה... ספר לי. יש לנו מושג. זה שאנשים לא מפחדים מהקדוש ברוך הוא, זה משה רבנו כבר אמר לפרעה. ואתה ועבדיך ידעתי כי טרם תיראון מפני השם אלוקים. אתם פשוט עוד לא הבנתם ממי אתם מתעסקים. זה שאנשים רבותיי מזלזלים, זה לא בגלל שהם חכמים גדולים, זה בגלל שהם פשוט לא מבינים את מה שעומד מולם. אם היינו מבינים מה עומד מולנו, היום יש את ה... גם כן, לא נורמלי זה, גם שם יעזור לנו. שהקדוש ברוך הוא יושיע את העולם הזה. טראמפ הזה גם כן משעמם לו. עם מי הוא משחק? תגיד לי, אתם יודעים מי זה הקוריאני הזה? זה חולה נפש. זה אנשים שאין להם לא אבא, לא אמא, לא אלוקים, לא כלום. רבותיי, זה יגרור את העולם לבר מינן זה. זה מתגרה בו, וזה מתגרה בו. אני ואני, תגיד לי, אתה יודע איזה מטורף, אתה יודע איזה רודן זה, איזה חולה נפש זה, אתה יודע מי זה הקוריאנים האלה? אתה זוכר כבר את מלחמת ירושלים, אתה זוכר את המלחמה כבר עם וייטנאם? אתה יודע את המטורפים האלה שבאים ומתבוסים ונכנסים לך בתוך הבניין? זה לוחץ על כפתור מחר, מוחק את כל ארצות הברית. תגיד לי, מי אתה משחק? מה אתה גורר את העולם לאן? בגלל האגו האישי שלך, כמו אז שהיה עם גרמניה ורוסיה, תגיד, אתה מטורף? אבל הוא חושב שהוא משחק עם פודל. חברים, אנשים לא מבינים שלא, זה לא בהכרח תמיד מראה על גבורה, זה מראה על טיפשות. מי שלא מפחד מהקדוש ברוך הוא זה טיפש. מי שלא מפחד מהמשפט של הבורא הוא טיפש. זה לא מראה שהוא גיבור, הוא פשוט טיפש. אדם שאומר לך, וואלה, אני... זה לא שהוא גיבור, הוא פשוט טיפש. נבוכדנצר, טיטוס, היה טיפש. מה, אתה גבר במים? וואלה, בוא ליבשה. לא באמת, זה אפילו להתייחס אליו זה ליצנות. יתוש, תעשה איתו סיבוב, אני אין לי זמן להתעסק עם המשוגע הזה, תטפל בו. בריאה קלה. הרי זה ליצנות, רבותיי, מי ש... זה ליצנות. איך אתה הולך ברחוב, אתה רואה עכשיו...
אפילו זה בדיחה מה שאני אומר, אבל אני אקח משהו לסבר את האוזן. אתה רואה איזה פיל אפריקני, לא הפילים הקטנים, האפריקנים. אתה יודע איזה גודל זה? זה מפלציה, אתה רואה פיל בגובה 4.5 מטר. ואתה רואה פתאום, באה הנמלה, עומדת למטה, אומר לו, תשמע, עוד צעד אחד. באמת, אתה מבין, זה הכוחות, זה לא ליצנות. דיר בלק, עוד צעד אחד. כאילו מה, השתגעת. כאילו, מה קרה לנמלה הזאת? היא בדעת השכל שלה. כי היא לא מבינה מה זה פיל. הוא לא, זה בדיחה להגיד שפיל צריך להניח עליה את הרגל. זה בדיחה. הוא לא צריך להניח עליה אפילו את הרגל. אחד כזה עם האף, היא מוצאת עצמה בקפריסין. כאילו, זה אפילו לא בדיחה. אדם בא איזה יצור. אבל אני עוד פעם חוזר, רבותיי, תנסו להבין מה אנחנו קטנים. יראו אותו כל אפסי הארץ, אפסים. אדם בא עכשיו ואתה רוצה לציין בכדור הארץ, במפה של העולם, אתה רוצה לציין את מדינת ישראל. אז אתם יודעים איזה נקודה אנחנו על המפה. ותנסה לציין את תל אביב על המפה. תנסה לציין את הרחוב איפה שאתה גר. אולי תציין את הבית שלך, מה אתה אומר? זה מיקרוסקופי. בוא נציין אותך, אח שלי. נציין? אין מה לציין, זה נעלם. עכשיו, אני לא מדבר על הגלובוס, אני מדבר על המרחבים האינסופיים. תנסו להכניס לראש לכם את המרחבים האינסופיים של מיליוני שנות אור מרחק. אתה קולט על מה אני מדבר איתך, על הגלקסיות הגדולות האלה, שכל זה עדיין נקרא גשמי. עוד לא הגענו ללמות רוחניים. איפה אני בתמונה? אבק יותר גדול ממני. אין גויים כמר מדלי. כל העולם כולו. כמו טיפה אחת מדלי של מים. כלום. אז מה הסיפור? אז מי אני? מה אני? בריאה קלה. היום כאן ומחר בקבר? ובמה אני מתגאה? ובמה אני תולה את כוחי? עיין, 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 עיין במילים שאתה אומר בלך אלי תשוקתי. תעיין שם. לך ידיי, לך רגליי. לך כוחי. איפה אני? איפה אני נמצא שם? לך, אליתי שוקתי, רבותיי, זה איזה פיוט שצריך כל השנה להתבונן בו ולראות, בואי נע, מי אני ומה אני? כוח מי ינידך? אתה מזיז את האצבעות. מאיפה בא הכוח עכשיו שאני מזיז את האצבעות? זה נס. הנשימה, העיניים, התזוזה של הרגליים. נס, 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 נס. אתה אוכל, אתה לא נחנק. כמה סיפורים אתם מכירים מאנשים שאכלו ומתו באמצע האכילה? אח שלי, זה לא טבעי, זה נס. קמת, אכלת, הכל עבר טוב, בסדר, נס. אחרי האוכל, הכל עבר בשלום, נכנסת לשירותים, התפנית, הכל יצא בסדר, נס. נס. מר מיני שאנשים מבשים להם מבנים לכליות, אתה יכול לשמוע את הצרכה שלהם מסוף העולם ועד סופו. זה הרי כאבים שלא יתוארו ולא ישוארו, מר מיני, שאף אחד לא יצטרך את הדברים הללו. אז מה זה? זה טבעי? נס! ועל ניסיך שבכל יום עימנו, אבל בשביל זה צריך ראה. רבותיי, בשביל זה צריך התבוננות. לא יכול להיות שאדם, רבותיי, יעבור את העולם הזה, יראה את כל הניסים, יראה את כל המופתים, יראה את כל הברואים, החיות, הבהמות. אדם הולך לספארי לטייל עם הילדים. הלכת לספארי, מה ראית? איזה יופי. מה איזה יופי? מה ראית? תאמין לי, יופי, יופי, יופי. איזה, כל הכבוד, איך סידרו את הספארי. היית מעורה? כל הכבוד, איך סידרו את הספארי. ומה עם כל הכבוד לזה שמראה את אותם בעלי חיים מופלאים כאלה? ראית איזה סוגי קופים, ראית כמה, וכל מה שראית זה אפילו לא טיפה מיני ממה שיש? מה יש בספארי? כל הברואים, אפילו לא קוצר של יוד. תראה איזה ברואים מופלאים של הקדוש ברוך הוא, איך אתה לא עוצר להתבונן? אמרתי לכם פעם, רבותיי, זה עיון קטן. אני לא אכנס לזה עכשיו, אבל רק לחשוב על זה, רבותיי. ראיתם פעם את הג'ירפה? אתם יודעים, בבריאת העולם, כל מי שיצא, יצא... יצא שלם מהאדמה. יום השישי ורחו לשמה וארץ וכל צבעם, בצביונם נבראו מעשה בראשית. מה זה בצביונם? לא יצא מהאדמה תרנגולת, ביצה ויצא מזה תרנגולת. מהאדמה יצא תרנגולת. יצא תרנגולת מהאדמה. אז איך יצא מהאדמה? אתה רואה פתאום עולה קרבולת, עולה ראש, עולה נוצות, עולה כנפיים, פוף, עולה רגליים, אתה רואה תרנגולת שלמה שנראית כמו תרנגולת גדולה. שור, אז הוא נוצק, יצא לו הקרניים. ראש, גוף, הוא עולה למעלה. ג'ירפה. אתה רואה, יוצא ראש, צוואר, צוואר,
צוואר, צוואר, צוואר, צוואר, צוואר, צוואר, צוואר, צוואר, צווארך כמגדל השן. עולה ועולה, פתאום מתחיל גוף, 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 רגליים, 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 רגליים. בואי נה, איזה גודל! לשון בלי עין הרע. אפשר למדוד את הכבישים בתאונה. מה זה לשון? אתם ראיתם איך היא עולה לעץ השיטה למעלה? היא מרימה את הראש, לא מספיק המנוף הזה עוד עם הלשון, היא יותר. תגיד לי, מה אתה עושה שם? פאף! מה היא אוכלת? כל קוץ כזה, אני לא מבין איך זה לא קורה אותה. קוצים, תנסה פעם בבית, תנסה בבית לאכול את זה אח שלי. רופא לא יעזור לך. אתם יודעים מה היא אוכלת? זה לא נתפס! איזה מערכות. ועכשיו אני שואל רבותיי, ראיתי פעם פלא. יש לב, נכון? לב מזרים דם. לב מזרים דם. בשביל שיגיע דם לראש של הג'ירפה, אתה צריך מקדש טורבו. זה לעלות למעלה. איזה לחץ אתה צריך בלב לעלות עד הגובה של הראש שלה, את כל הצוואר הזה לעלות? זה פחד. רבותיי, איך עובד הלב של הג'ירפה? פלא פלאות. לא נתפס! איך אפשר לא להתבונן ממעשיך יקרנוך? תסתכל על המעשים של הקדוש ברוך הוא. ריבון כל המעשים, אדון כל הנשמה. תסתכל. רבותיי, הלב של הג'ירפה עובד במהירות מטורפת. הוא צריך לעלות דם עד למוח, כי אם הדם לא יעלה למוח, היא מתה. אוקיי. אז יש לה זרימת דם מאוד מהירה. אז הדם מגיע למוח. אוקיי. עכשיו כשהיא יורדת, מורידה את הראש למטה כדי לשתות. הרי הדם יורד במהירות. אם עכשיו הלב ימשיך לעבוד באותו מהירות, כשהמוח, ראש למטה, יתפוצץ למוח ברוב מהירות של הדם של הזרימה. אתם יודעים מה קורה? שימו לב, פלא פלאות. שסתום בטיחות, Made in USA, United States of America, זה עשו לה שמה שסתום טוב, ואיך שהיא מתכופפת, רבותיי, שסתום הזה סותם את הלב. סותם את הלב, הזרימה של הדם, ככל שהראש יורד, הזרימה מועטת, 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 עד שזה הכי איתי, ויכולה לשתות. חבר'ה, אם השסתום הזה נשאר פתוח, אתה שומע פו! אתה רואה ראש של ג'ירפה מתפרק ל-400 חלקים. אבל הקדוש ברוך הוא הכין את כל המערכות, את התתי מערכות, וזה פלא פלאות בלי שום טעויות. אין שום ג'ירפה דפקט בשטח. כולם, אתה רואה מכוניות הכי יקרות, דפקט, דפקט, דפקט. הקדוש ברוך הוא השתבח שמו, איזה מערכות, פלא. ולא ראיתי ג'ירפה משופרת. אותו ג'ירפה מאז בריאת העולם. אותו זברה, אותו פיל, אותו אף, אותו... איך הוא שואב, איזה כוח. תופס עץ, עושה לו חיבוק, לוקח אותו איתו הביתה. אתה לא תופס, אתה לא תופס את הברואים של השם. לא תפתח את העיניים שלך. לא תשאל מי ברא אלה. אחרי שתשאל מי ברא אלה, לא תשאל מי ברא אותי. אחרי שתשאל מי ברא אותי, לא תשאל למה הוא ברא אותי, מה התכלית שלי, למה אני יותר גדול מהם, מה אני גדול מבעלי החיים, ואם אני גדול מהם, מה אני אמור לעשות? מה תפקידי בזה העולם? התבוננות זו ברכה. שיקור זה כללה. שיקור לא יכול להתבונן. אדם שמאבד את הדעת בידיים שלו, זה הכללה הכי גדולה בעולם. וזה רבותיי העבודה שלנו. חודש אלול זה המתנה הכי גדולה, כשהוא פותח לך את העיניים. ויעל אלול נהיה תרע, יש לי זמן להתבונן, יש לי זמן לחשוב. יש לי זמן לרגל אחרי עצמי, אני לא מחפש מישהו אחר, אני מחפש. את מי אתה מחפש? אותי. את עצמי אני מחפש, אני רוצה לראות איפה אני לא בסדר. איפה אני הייתי יכול לעשות יותר חסד עם החבר, עם האח, עם העמית, עם הבת, עם הבן, עם האישה. איפה אני טעיתי? איפה הייתי יותר מדי אנוכי וחשבתי רק על עצמי? איפה? כמה כאלה יש מלא! איך אני מתקן? איך עובדים? זה החודש. החודש הזה לכם, רבותיי, כל אחד מאיתנו. ייקח על עצמו, ייקח על עצמו, אני בחודש הזה רוצה כל יום קצת, האמינו לי חברים יקרים, בבוקר 5 דקות. מאמר חזל, מאמר מוסר, 5 דקות, לא יותר. אל תיקח 20 דקות, אל תיקח על עצמך משהו נכון. 5 דקות, מאמר של החפץ חיים. 5 דקות מאמר, קח ספר, תתמקד בו, קח מסילת ישרים, אל תלמד הרבה, אל תקרא הרבה. תשמע לי, לקרוא הרבה זה ספר קריאה, זה לא זה. קח קטע ותשנן אותו היום. מה אומר המסיעת ישרים? יסוד החסידות ושורש העבודה התמימה שהתברר והתאמת אצל האדם מה חובתו בעולמו ולמה צריך שישים מבטו ומגמתו כל ימי חייו. אתה צוחק במילים האלה. שים לב, המילים הראשונות של המסיעת ישרים יסוד החסידות
שיתברר ויתאמת אצל האדם. אתם יודעים מה ההבדל בין יתברר להתאמת? לא, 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 אל תתבלבל. המסילת ישרים לא כתב סתם מילים. יסוד החסידות ושורש העבודה. למה הוא כתב יסוד ושורש? אבל מישהו אמר לי, מה? יסוד החסידות ושורש העבודה, ראשי תיבות, יוד כה וו כה. אז הוא, נו באמת, זה היה מה שחיפש המסילת ישרים, לעשות פה חיבור של רבי יהודה הלוי עם ראשי תיבות. ודאי זה יצא יוד כה וו כה, זה יפה מאוד וזה נפלא. אבל מה זה יסוד ומה זה שורש? אותה יש הבדל עצום בין יסוד לשורש. יסוד זה יסודות של בניין. יסוד. בית בלי יסוד לא עומד. אז יסוד. אבל צריך גם שורש. ההבדל בין יסוד לשורש, יסוד מחזיק, וזהו. שורש מגדל. יסוד החסידות. בשורש העבודה, מה השורש של משהו שמגדל? הולך וגדל, הולך ועולה, הולך ועולה. הוא שיתברר והתאמת. שני מילים עוד פעם רודפות. מתברר והתאמת. מה ההבדל בין התברר להתאמת? רבותיי, רוב בני האדם בעולם ברור להם שיש אלוקים. ברור להם כשמש. מה קרה לך? השתבח שמו? פרה עליו. אתה שומר שבת? לא, לא. שהוא התעבר. התברר לו. אבל לא התאמת. הוא לא הגיע לאימות. אין וידעת מה שמותי לבבך, אין חיבור, הלב מת. חודש אלול להאיר את הלב, חברים. להתברר והתאמת פירושו של דבר, שזה ברור, אבל זה מאומת אצלי, זה חלק מהאישיות שלי. לכן, אחים יקרים, כל אחד מאיתנו ייקח על עצמו, בלב ונפש, בלב ונפש, לקחת את החודש הזה בידיים, להתחזק בתורה, בירת שמיים. כמו שאמרתי, לא כמו כל יום. בואו נשנה את החודש הזה במשהו אחד. משהו קטן, מאמר קטן. קח את מסילת ישרים, אפילו את פרק א', רק את הפרק הזה, או את הלכות תשובה של הרמב״ם. כך, פה, אני רוצה כל יום לקרוא קטע. עד יום הכיפורים, בעזרת השם, אני גמרתי את הכל. לא רק קראתי כמו ההוא שקרא. אלא אני מתבונן במשהו הזה, ואני הולך עם זה. אני חושב על זה. האמינו לי? מי שיעשה את זה פתאום יראה, בואי נה, כמה זה נכון, בואי נה, אני מרגיש אחרת, בואי נה, אני חושב, בואי נה, אני מתפלל אחרת, אני עושה דברים אחרת, בואי נה, זה לא יאומן. כן, זה ממש ככה, שנזכה באמת, לנצל את החודש הנפלא הזה, והקדוש ברוך הוא יעזור, שיהיה החודש הזה סוף וקץ לכל צרותינו, תחילה וראש לפדיון נפשנו, שנזכה באמת למלא אותו בתורה ויראת שמיים טהורה, עזרת השם יתברך בזכות התורה הקדושה, כמו שאתמול היה נס גדול בכביש גאה, והתורה מגינה ומצלה, אתם יודעים, ככה סמוך לבני ברק, כל התורה שם, יש הגנה, אין מה לעשות. כל אחד מאיתנו, רבותיי, ידע, אתה מגן העולם, אתה מגן העולם, אתה יכול לנצח את קוריאה הצפונית, אתה יכול לנצח. אתה יכול לנצח אטום, התפילה שלך, הלימוד תורה שלך, זה מה שמחזיק את העולם. על זה העולם עומד. נזכה בקרוב לגאולה אמיתית בשלמה. אמן ואמן, חזקו וימצאו. שיעורי הרב מתקיימים בכל מוצאי שבת בקריאת אונו, ברחוב שעגנון 13 בבית הכנסת אל גריבה, בימי שלישי ביהוד, ברחוב סדיה חתוק השביעים בישיבת עץ חיים, ובימי חמישי באור יהודה, ברחוב רב יוסף קארו 3 בבית הכנסת משכן שמעיה. תופתנו באינטרנט karvenu.co.il, באתר שידור חי, המצאות לצפייה, דיסקים לשמיעה, פרטים על שיעורי הרב, הלכות מאמרים ועוד. להזמנות דיסקים וחוברות של שיעורי הרב, או להזמנת הרב להרצאות, ניתן לפנות לשמואל בטלפון 050-909-1515. בחור יקר, מחפש מסגרת מתאימה בשבילך? בוא והצטרף לאווירה חמה ואוהבת בישיבת קרבנו לעבודתך ביחד עם הרב רפאל זר. לפרטים והרשמה, ניתן לפנות למשרדי הישיבה בטלפון 03-536-7315.